ככה, בצעד מהוסס, נכנסנו אז לצלם בפעם הראשונה משהו מעולם היצירה של מרים חלפי, אמא שלי. בצעד מהוסס כי זמן רב היא סרבה לחשיפה הזאת. ואז, סוף סוף, נאותה למשך יום צילומים אחד. תעדו אליהם, מדרגות מאוד מאוד מעייפות. קודם לשיחה רגועה זאת היה עוד ניסיון של דניאל לשבור את המחסום שהציבה מרים כנגד צילום הסרט. הוא הפתיע בוקר אחד את סבתא וסבא שלו עם מצלמה כשהוא בא בלוויית חיים, אביו, ועם פוזה של מראיין קצת חצוף. היא רוצה ללמוד אומנות, אך אינה יכולה. דבר שאת אוהבת, אז לא מאבק. זה... כי את רוצה את זה, אז את אוהבת את זה. אז לא חושבים על הדברים שקשה. יש בעולם הרבה המוות, למשל. לא עלינו. כן? זה כואב. כל החיים כואב שאנחנו יודעים מה מחכה לנו, נכון? אז ליד ההתפעמות וליד היופי וליד האהבה יש פחדים גם. יש לה טקסט שמוקדש לאבנים והוא מעניין נורא כאן כי האבן מצטיירת יותר ויותר כאן דומה לעצמה. כלומר, מי שאבן, זה היא עצמה. אבל היא הייתה חופשייה. מה שהיה לה בחופש, זה גם כן חלק מהגדלות שלה. שהיא עשתה מה שבא לה. וזה גם, זה גדולה של האישה הזאת גם כן, היא הייתה אומנית גדולה באמת.